תאריך הגאומה הוא רב שמבי, העומך ומתמשך. תיקון נשמות ישראל על ידי המשיח והבאתם משממות הראויה, מדבקות השכינה בהם, הוא תאריך רב שמבי, שכבר הם וינך וישתנם בעניותיו עד מאלף העשירי, כפי שמגמם לנו איש האלוקים, רבנו הרמח"ל הקדוש, זכותו יגן עלינו אמן. מלך המשיח ורוחו הם האמצעים העומדים מתקן עם ישראל ונהביא אותם לשלמות הראויה, מדבקות השכינה בהם, ורק אז תתחיל הגאומה. השמחה והשלווה בקום. אחר התשובה שתהיה בעם ישראל והבירור שיהיה באומות העולם, צריך כעת מיטה לכל הנמצאים, ואחר כך תהיה תחיית המתים ויום הדין הגדול, פה יתבררו ויתנבנו כל המעשים של כל התחתונים מזמן אדם הראשון עד מאותו יום. על ידי המשפט הזה יעתקו קיבוץ השלמים לנצחיות, גם הנצחיות תהיה בהדרגה. בסוף הערב השישי העולם יחזור מים במים, מקביל מזמן התוהו. בין כך ובין כך התקיימו הצדיקים במאמרו בזמן מסוים עד שתחודש הבריאה בערב השמיני. מכאן והמאה באים העניות עד לערב העשירי, שעין לא ראתה ואוזן לא שמעה. החן והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך.